הנה, כמו שאתם רואים, זה הזמן לכושר. אימונים בלי לצאת מהבית, יפעת קדוש מאמנת את הכושר, ולילי דותן. שכבר מדגימה. תשמעי, יש משהו קצת, את תורסת לי, כי כל החיים אתה אומר, טוב, זה התירוץ, לא יוצאים מהבית, לא זה עכשיו, אפשר להתאמן בבית. נכון. אז מה עושים? אז מה עושים? פשוט מפסיקים עם התירוצים, וגם 10 דקות, 15 דקות כל יום, 3-4 פעמים בשבוע, מה שיוצא לנו, ומתאמנים בבית, בלי אביזרים, בלי ציוד כושר, פשוט... אנחנו והרהיטים שבבית. בדיוק, אנחנו והרהיטים, אחר הצהריים עם הילדים, גם מודלינג לילדים, אנחנו מראים להם איך כן להיות באורח חיים בריא. אז בעצם שניהם מדגימים בינתיים סקווטים. סקווטים. אנחנו נדגים את הסקווט, שזה שריר שעובד על חיזוק ישבן יריחיים. כן, ומי שיודע לעבוד עם הבטן, אז גם את שרירי הבטן. לילי, את יכולה להסתובב גם על הצד, שיראו את הפעולה שלך מכאן. יופי. איך נותנים את הבטן פה? מקבצים בעלייה? מקבצים אותה, מכניסים אותה פנימה. כל ישיבה שלנו, עלייה, אני מכניסה את הבטן פנימה. כמו שלילי מראה. זה, כן, תרגיל פשוט שהוא נוח, מתאים לכולם, מתחילים, מתקדמים לכולם. על מה הוא עובד? עובד חזק, על שריר הארבע ראשי, ירך אחורית, טוסיק, חזק מאוד, וגם תאומים. בבגד ים. בבגד ים, בדיוק, זה השריר הזה. 3 סטים, 15 חזרות, יש אותו, הוא מגיע בכמה ורסיות, התרגיל הזה. זה סקווט רגיל בסיסי. לממש ממש מתחילים, אז זה תרגיל אפשר לעשות על כיסא, ספה בבית. אם אני אימא... צמיחה קטנה. בדיוק, טיפה שיהיה לנו כיוון לשבת, תמיד להקפיד על 90 מעלות, בדיוק כמו שלילי עושה. רק לזכור לקום. זהו, לא יושבים, נגיעה ועולים חזרה. דוב משקולת ליד קדמית. אפשר גם. זה התרגיל הבסיסי. התרגיל השני זה... בדיוק, ירידה יותר נמוכה, ששם ממש ממש משתתף שריר הישבן, שזה חשוב מאוד נשים קיץ וכאלה. גם לגברים. גם לגברים, נכון. אם אני אימא בפסקת לידים, בבית הוא יתאה. כן, אני לא רוצה להפעיל את הישבן יותר מדי על הבוקר. אוקיי, אז לצורך העניין, אם אני אימא בחופשת לידה בבית, בתינוק, ואין לי זמן לצאת החוצה, אז עם התינוק בידיים, ואני פשוט יורדת איתו בספה, יש לנו... את התנועה הזאת היא גם מרגיעה את התינוק, וגם עבדתי וחיזקתי את שריר הרגליים. אוקיי. אם אנחנו רוצים לשלב גם פעילות אירובית, בעצם בתרגיל הזה, אנחנו עושים סקווט עם ניטור. סקווט עלייה ניטור, שזה בעצם מעלה לי את הדופק. בדיוק, לילי עושה את זה יפה. מעלה את הדופק, אז אני ככה גם שורפת, גם מחזקת. למעשה מגיע כמעט לתוצאה מקסימלית של כל פעילות בחוץ. אני לא צריכה מכשירים, אני לא צריכה כלום. אני עושה 3-4 תרגילים בבית, בסלון, עם הילדים, אחרי שהם הולכים לישון. ואני מגיעה... התרגיל הזה עובד גם על שרירי הבטן? בוודאי. אוקיי, משהו לידיים. משהו לידיים. אז לילי לוקח את הכדור, ואנחנו עושים סקווט, ועלייה לחיצת כתף, למעלה. פה משתתף. אבל הרגליים כבר עייפות, כל היום על הרגליים. וגם, זה בדיוק. אז אני עושה את זה פה. עכשיו, אם מי שאין לו כדור בבית יכול לקחת קילו קמח. קילו קמח. קילו קמח. קופסת שימורים, משקוליות אם יש, ופשוט לעשות את התרגילים האלה עם הכדור או עם אותו... התרגיל הוא למלח פלפל? לא, התרגיל הוא לשריר הכתפיים, למלח פלפל. יד אחורית. זה יד אחורית, למעשה. שתי ידיים מעל הראש עם או בלי ציוד, ולמעשה אני מורידה, סוגרת את המרפקים על האוזניים ומיישרת. 15 חזרות. אנחנו נמשיך לעשות, תודה רבה. מיד אחרי בוקר בריאות, נתראה שוב מחר, אותו מקום, אותה שעה. ראשון בוקר. עם שריריים יותר אבל. ירדן, תודה רבה. מוכנה לתפוס? כן. זה כבד אבל.